בואו נגזור את הפונקציה הזו, הנה עוד דוגמה של גזירה. אז זה הולך ככה, שורש, שימו לב שהביטוי כל כולו זה בתוך השורש, שונה ממה שהיה אצל האחרים. x חלקי 1 ועוד x בריבוע. בואו נראה איך גוזרים. נגזרת של שורש, כן? איך הולכת נגזרת של שורש של fx? זה 2 והשורש, נכון? ולמעלה במונה תמיד את הנגזרת הפנימית. זה מה שנעשה עכשיו. אמנם זה נראה מפחיד, אבל זה בסך הכל קו שבר, הנה הוא, 2 והשורש עם כל מה שיש בפנים בלי לפחד מהם. למעלה הנגזרת הפנימית, הנגזרת של זה. אז כדי שלא יהיה לנו סלט, זה גם מומלץ לכם לעשות את זה בצד. בואו נגזור את הבפנים רק, זה הנגזרת הפנימית, זה ה-F-tag. זה נגזרת של מנה. נגזרת של המונה, 1 כפול מכנה. פחות, נגזרת של המכנה זה 2x כפול המונה. וכל זה חלקי 1 ועוד x בריבוע בריבוע, המכנה בריבוע. שימו לב, זה הנגזרת הפנימית. בואו נסדר אותם. 1 כפול זה, אין בזה תועלת ב-1. מה קיבלנו? זה 2x כפול x זה 2x בריבוע. אז יש לנו פה 1. x בריבוע מינוס 2x בריבוע זה מינוס x בריבוע חלקי זה. 1 ועוד x בריבוע. x בריבוע בריבוע. בואו נבוא לפה, נרשום את זה. זה 1 מינוס x בריבוע, זה יעניין אותנו, השאר לא יעניין אותנו. 1 ועוד x בריבוע בריבוע. לפי כלל האוזן זה עולה לפה, דרך אגב אתם לא חייבים לסדר את זה, בסדר? לפי כלל האוזן זה עולה לפה, ובסך הכל קיבלנו דבר כזה, שהנגזרת זה 1 מינוס x בריבוע, חלקי 1 ועוד x בריבוע בריבוע, כפול 2, כפול השורש. 1 ועוד x בריבוע. למה כתבתי את זה ככה? סליחה. בסדר? זה 2 כפול כל הבפנים, 1 ועוד x בריבוע. זהו, זו הנגזרת, זו הנגזרת. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.